השפה הערבית אינה זוכה למעמדה הראוי, כשפה שנייה רשמית בישראל. כך לדוגמה, כשליש מחטיבות הביניים, בוחרות שלא ללמד את תלמידיהם ערבית כחלק מתוכנית הליבה המחייבת את לימוד המקצוע בכל המגזרים. לעומת זאת, לימוד השפה העברית במגזר הערבי הינו חובה החל מכיתה ג' ועד לסיום התיכון. עובדות אלו ידועות בפני קובעי המדיניות במשרד החינוך, אך עם זאת, לא נעשה ניסיון של ממש בכדי לשפר את מעמד השפה. מערכת החינוך מתנהלת על פי חוק החינוך ועל פי תקנות והוראות של חוזרי מנכ״ל. לכן אין הוראת המקצועות מחויבת על פי חוק. אבל הוראות המשרד הן הוראות מחייבות, יש להן תוקף מחייב, אבל אפילו אני לא בטוח שמתמטיקה היא על פי חוק, אבל לא תהיה אם יהודיה או אם ערבייה שתעלה על דעתה או על קצה דעתה שבנה או ביתה לא ילמדו מתמטיקה. בערבית זה לא המצב. בשנת 2008 נעשה ניסיון להוציא את מקצוע הערבית מתוכנית הליבה, בכדי ליצור תוכנית שתתקבל על ידי מוסדות החינוך החרדיים. אך הם מצידם דחו כל ניסיון לפשרה. חוק חינוך ממלכתי קובע כי חלק ממטרות החינוך הינן להכיר את השפה, התרבות, ההיסטוריה, המורשת והמסורת הייחודית של האוכלוסייה הערבית. וכן להכיר בזכויות השוות של כל אזרחי ישראל. מדינה דמוקרטית, העובדה שמשהו כתוב על נייר, זה לא מכתיב מיד את ההתנהגות של האזרחים. אם התחושה בציבור הייתה שערבית באמת זו השפה הרשמית השנייה, כי רוב הציבור חושב שאנגלית היא השפה הרשמית השנייה, אם באמת היו מפנימים, אם האוניברסיטאות היו מציבות או המכללות, כתנאי קבלה, בחינה בערבית, כי בעברית יש בחינה ובאנגלית יש בחינה, וגם במתמטיקה, אז זה היה מראה שהחברה אמנם לוקחת את הנושא של השפה הרשמית ברצינות. החברה הישראלית מהססת, מזגזגת בתחום הזה מקום המדינה והדבר. בישראל פועלות עמותות לקידום השוויון והחיים המשותפים של יהודים וערבים אזרחי המדינה. אחת מהן היא יוזמות קרן אברהם, אשר פיתחה את תוכנית הלימודים יא סלאם כחלק ממיזם השפה כגשר תרבותי. מיזם השפה כגשר תרבותי התחיל בעצם לפני 6 שנים בערך. כשראינו לנכון לבחון את המצב של נושא הוראת השפה הערבית. אחת מהמטרות של התוכנית זה להפחית סטריאוטיפים, זה להפחית פחדים, זה ליצור איזושהי פתיחות, איזשהו רצון להכיר את האחר. כי המטרה היא לא רק ללמד שפה, אלא ללמד שפה ותרבות. שפה ותרבות הן שלובות לחלוטין ביחד. אחד התחומים שאנחנו רואים כתחום עיקרי הוא תחום החינוך, ולכן כבר הרבה שנים אנחנו פעילים בתחום הזה כתחום מרכזי, לצד תחומים נוספים ליצירת חיים טובים יותר לערבים וחיים משותפים באזורים המעורבים, בערים המעורבות, שזה בעצם היום חלקים מאוד מאוד גדולים מהמדינה. היחסים בחברה הישראלית מבחינת רוב ומיעוט אינם שווים. אפשר לומר שמדיניות הלשון בישראל תומכת באופן סמוי בגישה הקופה את דחיקתה של השפה הערבית והטמעתה של העברית. מדיניות זו מחייבת את בתי הספר הערביים בלימוד השפה העברית כתנאי חובה לקבלת תעודת הבגרות. רוב המקצועות הלימוד בבית ספר הם דווקא בשפה העברית, ולכן מהגן אנחנו מתחילים ללמוד עברית, האותיות, ואז אנחנו מתקדמים עם זה עד שאנחנו מגיעים למצב של 5 יחידות בבגרות בעברית. בלי זה זה לא נחשב. בעיקרון זה ממש, ממש אבסורד שאנחנו חיים פה בתוך אותה שכונה, בתוך אותה סביבה, וחברים טובים שלי, יהודים שאני גדלתי איתם מילדות, אני מתקשר איתם, אבל כשאני צריך לדבר בערבית הם לא יצליחו להבין אותי, וזה יוצר מצבים מביכים וחוסר תקשורת נכונה, ששפה זה בסיס לתקשורת נכונה וחבל שאין אותה. כשליש מאוכלוסיית המדינה הינם דוברי ערבית. עם זאת, דחיקתה הגוברת של השפה מקבעת את מעמדה הנחות, כך שמספר תלמידי התיכון הלומדים ערבית הולך ופוחת מדי שנה. ואיתו גם הסיכוי להצליח לגשר על הפער הגדול המפריד בין התרבויות השכנות.